בעולם הלחוץ והעסוק בו אנו חיים, יציאה לחופשה מעולם לא הייתה חשובה כמו היום. היי, השם שלי הוא מייקל טי האצ'יסון, ואני המייסד והמנכ"ל של אינקרוזז. תודה לכם שאתם נותנים לי שתי דקות מזמנכם כדי ללמוד יותר על החברה המדהימה שלנו. תנו לי לשאול אתכם שתי שאלות חשובות. אם יכולתם לצאת לעתים יותר קרובות לחופשה, ולשלם רק חלק קטן מעלות בפועל עבור חופשות אלו, האם זה משהו שהוא חשוב עבורכם ועבור משפחתכם? ואם זה היה אפשרי לצאת לחופשת יוקרה, בחינם, ואפילו להרוויח כסף על ידי קידום משהו מענה, האם תהיו פתוחים לדעת יותר? ובכן, ייסדתי את אינקרוזז לאחר קריירה ארוכה שבה עבדתי עם חברות כגון EDS וטוני רובינס קמפני, SpeechWorks ודאנל ברדסטריט. כי רציתי ליצור עסק שיהיה מונע מתוך מטרה לספק ערך מוסף לחברים שבו ושיהיה כיף לעסוק בו כל יום. אינקרוזז היא כבר עכשיו אחת מקהילות המטיילים למוזמנים בלבד הצומחות ביותר בעולם, עם חברים ביותר מ-150 מדינות. שיט תענוגות הפך לפופולר מאוד בעשור האחרון, וזהו החלק בעל הצמיחה המהירה ביותר בתוך תעשיית הנסיעות, השווה 8 טריליון דולר כיום. פשוט תשנו ערוצים בטלוויזיה שלכם ותראו כמה פרסומות יש עוד שיט כיום. הצמיחה של התעשייה הזאת מדהימה, יש יתרונות ענקיים לשיט, כמו לפרוק את התיקים שלכם רק פעם אחת, ושיש לכם אתר נופש יוקרתי במיוחד ששט איתכם בכל רחבי העולם. ליהנות מגישה 24/7 למטבחים הטובים ביותר מכל רחבי העולם, ולקבל את כל סוגי הבידור שיכולתם לחלום עליהם בצעדים ספורים מתא המרפסת שלכם. וחשוב לזכור שעלות שי כבר היום עולה בין 30% ל-50% פחות מאשר חופשה טיפוסית ביבשה. ותנחשו מה? שינינו את זה כבר לחוויה בעלת ערך גבוה, בעלות נמוכה ואפילו נמוכה יותר. כן, נמוכה יותר עם תוכנית השותפים המיוחדת שלנו. זה די נפוץ שחברי קהילה יחסכו מאות ואפילו אלפי דולרים כבר בשייט הראשון שלהם. כאשר הם נשארים חברים, החיסכון גדל משנה לשנה. החברים שלנו חוסכים כסף גדול והם אוהבים את זה. ואז הם מפנים אחרים למועדון בגלל הערך המדהים שהוא מציע. וזה החלק שהופך להיות מאוד מעניין. אנחנו יצרנו תוכנית כדי לתגמל חברים עבור הפנייה של אחרים. אנחנו קוראים לזה The Inclusive Partnership Program. וכן, אתם יכולים להרוויח חברות חינם. זה אומר שכל אותן חופשות יוקרה שאתם לוקחים כל שנה עם המועדון שלנו יהיו חינם. כן, בחינם עבור הפניית אחרים. משהו שתעשו בכל מקרה, ברגע שתבינו כמה התוכנית שלנו יכולה להיות בעלת ערך בשבילכם ובשביל אלה שאתם מכירים. אם זה לא היה מספיק, חלק מהשותפים שלנו יכולים לעשות הכנסה מחצי משרה או משרה מלאה עם התוכנית שלנו. עם מישות מדהימה של לוח הזמנים שלהם ועם התנאים שלהם. את מי אתה מכיר שאוהב לטייל ויכול להשתמש בעוד 500 או 1,000 דולר לחודש, או אולי שינוי קריירה בכלל? דמיינו אם תוכלו לקבל תשלום טוב ולבנות עסק מהפניית חברים למועדון שלנו, ובנוסף, להפנות אחרים שרוצים להרוויח הכנסה מקידום המוצר הכיפי הזה. זה לגמרי מצב של win-win. ואם זה אפשרי בשבילך להרוויח את המשכורת האידיאלית עבורך, אולי 5 או 6 ספרות ויותר, ולעבוד מהבית? אתה תלך על זה בכל הכוח, נכון? אז אם אתה רוצה ללמוד יותר, תוודא שאתה שומר על קשר עם האדם ששיתף את הסרטון החינם הזה איתך, ותקבל את כל התשובות לשאלות שלך. אנחנו נשמח שתצטרף לקבוצה הבינלאומית שלנו. אני מצפה לפגוש אותך אישית על סיפון אחת מכל ההפלגות המדהימות שלנו. נתראה בהמשך.